קשה, והתראיין, מה זה, הוויינט? כן, וויינט, אולפן וויינט, מראיינים אותו, תראו מה קורה, בבקשה. אני אומר לך בצורה הכי ברורה, אנחנו לא נפסיק עד שנחזיר את החטופים, עד שנכריע את חמאס, עד אז צה"ל ילחם וינצח בעזה. אני רוצה ללכת איתך לזירת הפיגוע. הנה, רגע, קיבלת תשואות מהקהל? אני חושב שזאת כדאי שתשמעי. לא יודע, אנחנו לא בקמפיין עכשיו, קיש. לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. רגע, המנצח לא מפחד, יכול להיות שממשלת ישראל אבל מפחדת מלחץ אמריקני. רגע, אבל השר קיש ברשותך, אבל השר קיש, אנחנו לא מראיינים את התלמידים, אנחנו שמחים שהם שמחים. השר קיש, אתה נמצא בזירה שנהרגה בו אישה אתמול, נרצחה, ויש 18 פצועים. מה קורה שם? לא מצליחה להבין כל כך את האירוע הזה. חברים. גם אנחנו באמת לא מפחדים מדרך ארוכה, אולי לא שומע אותנו יותר טוב. תשמע,